השבוע כתבתי מאמר על איך לומדים מהר. אני רוצה להתייחס רק לעיקרון הראשון, ושתבינו אותו בצורה כל כך טובה, כי כשאני הבנתי אותו בלמידה שלי, התחלתי ללמוד מהר יותר. באמת, אם מישהו יישם את הדבר הזה, הוא יראה שיפור משמעותי. העיקרון הזה אומר את הדבר הזה. כשאתם חושבים על להיות לומדים מהירים, כנראה שאתם מדמיינים שלמידה זה דבר קל, נוח, שאתם יכולים לקלוט מידע מבלי לחשוב יותר מדי. מה שרוב האנשים מנסים לעשות כדי ללמוד מהר זה להפחית את כמות המאמץ. עוד פעם אני אחזור על זה. מה שרוב האנשים מנסים לעשות כדי ללמוד מהר הוא להפחית את כמות המאמץ. למה? כי הם חושבים שאם הם יפחיתו את המאמץ שלהם, ככה הם ילמדו מהר. אבל זה לא נכון. מבחינת המוח שלנו אומר, קל שווה מהיר. אוקיי? יש דבר שנקרא אמונה מגבילה. אמונה מגבילה זה אמונה שהיא לא נכונה, והיא מגבילה אותי מלהשיג דברים בעולם החומרי. למשל, פיזיקה זה קשה מדי, לא הצלחתי בתיכון בפיזיקה, אז אני לא אצליח לעולם, אז למה שאני אעשה תואר בהנדסה? כי יש בזה פיזיקה. אז פה, אם אני אעשה את הלמידה קלה יותר, אז אצטרך פחות זמן. זאת אמונה מגבילה. מה האמונה המגבילה זאת אומרת? שלימוד שהוא מהר שווה, הטוש הזה לא עובד, מהר שווה קל, בדיוק. מהר שווה קל. זה אחד הדברים הכי חשובים שלימדתי. מהר שווה קל, זאת אמונה שהיא לא נכונה. מהר זה לא שווה קל. אתם רוצים ללמוד מהר, זה כנראה לא יהיה קל, זה יהיה קשה. אבל זה יהיה קשה לפרקי זמן קצרים יותר. מהר זה לא שווה קל, זה לא שווה. אם אתם נמנעים ממאמץ מנטלי קשה, אתם למעשה נמנעים מהלמידה עצמה. הרבה פעמים אנחנו משתמשים בכלים מעולם ה-AI, נכון? שולחים את כל ההרצאה לאיזה כלי מעולם הבינה המלאכותית שאנחנו משלמים לו איזה $15 בחודש, והוא מסכם לנו הכל, נכון? קצת חוסך לנו זמן, אבל זה לא חוסך לנו את הלמידה עצמה, אוקיי? אנחנו לא באמת לומדים, ויותר מזה אנחנו גם נדרשים אחר כך עם הכלים האלה של הבינה המלאכותית לפצות על זה שכביכול זה היה קל בהתחלה וזה סיכם לי, ואז אני צריך להשקיע מאמץ מנטלי יותר חזק כדי לפצות על הדבר הזה, כדי לשנן את הסיכום הזה שוב ושוב ושוב. כי אני לא הכנתי אותו בעצמי. אבל אם הייתי מכין את הסיכום הזה בעצמי, אז אולי לא הייתי חוסך זמן בהתחלה, אבל מה הייתי חוסך? הרבה כאב של אחר כך. זאת אומרת, הייתי מתאמץ בהתחלה כדי שאחר כך אני אקצור את הפירות. בקיצור, תלמדו עם מאמץ גבוה מההתחלה, זה העיקרון הזה. קוראים לעיקרון הזה המרת מאמץ זמן, כי אנחנו ממירים כביכול את המחשבה הזאת, אנחנו מפרקים את האמונה המגבילה, אוקיי? ותלמדו עם מאמץ גבוה מההתחלה כדי לחסוך זמן בטווח הארוך. עכשיו, פרקטיקה, אנחנו ממש אוהבים פרקטיקה, נכון? אז איך לבדוק אם אתם מיישמים את זה? אז קודם כל לבדוק את רמת המאמץ. איך אני יכול לבדוק את רמת המאמץ שלי, כמה שאני מתאמץ? לא אם אני נתקע לתרגיל 6 שעות, נכון? זה לא בהכרח רמת מאמץ. אוקיי? אז מה אפשר לעשות? אז אם אתם פשוט מעבירים עיניים על דף מבלי לחשוב, אתם לא במאמץ הנכון. אם אני מסתכלת על סיכום, נגיד ניקח מקצוע הומני, אם אני מסתכלת על סיכום, ואני סתם רפרפת עליו, ואני לא מתאמצת, לא מרגישה שהמוח שלי נשרף, אני כנראה לא במאמץ הנכון. אם אני אקח נגיד 2 סטודנטים, ואחד יצא מההרצאה מבסוט, מחוייך, הבין את כל החומר, והשני יצא מההרצאה קצת מתוסכל, יודע עד כמה זה קשה, הבין חצי, אבל לפחות הבין משהו. אז מי למד יותר טוב? המתוסכל, נכון? וזה כאילו אבסורדי, כי כאילו מה, איך בן אדם מתוסכל לומד יותר טוב? מהבן אדם המחוייך והמבסוט, נכון? אבל זה ממש ככה. זה כי הוא מבין מה הוא לא מבין. אוקיי? והרבה אנשים לא מבינים מה הם לא מבינים. כי יש לי בוכטו של חומר, גם התכנון בהתחלה של מה אני עושה קודם, איזה הרצאה אני רואה קודם, זה גם מאמץ מנטלי שבטווח הארוך חוסך לי הרבה. אוקיי? אותו הדבר לגבי כתיבת סיכומים, מבחנים עצמיים וכרטיסיות. תפעילו את המוח שלכם, תיאבקו קצת לפני שאתם מסיסים בתשובה. זהו, זה העיקרון הראשון